שלום, כאן בני פופקו. אני רוצה לפתור היום שאלה בנושא של גיאומטריה מבגרות קיץ תשע"ג. זאת שאלה 4 משאלון 806. הסעיף א' של השאלה אומר, הוכח כי אם במשולש שני תיכונים שווים זה לזה, המשולש הוא שווה שוקיים. בואו נצא רגע משולש. רגע, נמצא פה משולש. עכשיו בואו נצייר תיכונים למשולש. אוקיי. נחזור לעת. נקרא לקודקודים פה A, B, C, ולנקודות האלה נקרא D ו-E, ולנקודת המפגש נקרא לה F. עכשיו, מה בעצם נתון לנו? שני תיכונים שווים לזה לזה, כלומר B, D שווה ל-C, E. תיכון הוא קו שמאה קודקוד אל אמצע הצלע. עכשיו, מכיוון זה תיכון, אז AD שווה ל-DC. AD שווה ל-DC. ו-AE שווה ל-EB. AE שווה ל-BE. עכשיו, כל זה נתון לנו. ואנחנו צריכים להוכיח, ש-AB שווה ל-AC. AB שווה ל-AC. אוקיי, מה אנחנו יודעים על תיכונים? אנחנו יודעים שתיכונים נפגשים, שלושת התיכונים בעצם בנקודה אחת. והנקודה הזאת מחלקת כל תיכון ביחס של 1 ל-2. כלומר, החלק של התיכון שמי הקודקוד ועד לנקודת המפגש, הוא פי 2 יותר ארוך מהחלק של התיכון מנקודת המפגש ועד אמצע הצלע. כלומר, מה עוד אנחנו יודעים? אוקיי, אז בואו נעשה הוכחה. אנחנו יודעים ש-BF שווה לפעמיים כפול FD, או לצורך העניין ש-FD גם, FD שווה לשליש BD, וש-EF שווה לשליש מ-EC, או כן, EF, או FE, שווה לשליש EC, או CE, בוא נקרא לזה CE. עכשיו, איך אנחנו מכריחים את ששתי השוקיים שוות אחת לשנייה? בוא נסתכל על המשולש E, F, B, ועל המשולש D, F, C. עכשיו, מה אנחנו יודעים? אני רוצה בעצם להשוות, אני רוצה לחפוף את המשולש הזה, E, F, B, למשולש D, F, C. עכשיו, מה אני יודע? אני יודע ש-DF שווה לשליש של BD, הנה, DF, FD שווה לשליש של BD, ואני יודע ש-EF שווה לשליש של EC. אבל EC ו-BD הם שני התיכונים, ואני יודע שהם שווים.
לכן אני גם יודע ששתי הצלעות אלו FD ו-FE שוות אחת לשנייה. מכאן נובע ש-FD FD שווה ל-FE. FD שווה ל-FE, כי כל אחד מהם הוא שליש של תיכון, ושני התיכונים BD ו-CE שווים אחד לשני, זה אנחנו רואים פה בנתון הראשון כאן. לכן גם שליש שלהם גם שווה אחד לשני. באותו אופן, FC שווה לשני שליש של התיכון, ו-FB שווה לשני שליש של התיכון, כלומר, FC שווה לשני שליש של CE, וגם, כלומר, FC שווה לשני שליש של CE, וגם FB שווה לשני שליש של BD, ומכיוון ששני התיכונים שווים אחד לשני, אז שני שליש שלהם גם שווים אחד לשני, ולכן אני מקבל ש-FC שווה ל-FB. כלומר, הוכחתי שהצלע הזאת FC שווה לצלע הזאת FB. עכשיו, מה לגבי שתי הזוויות האלו? הן שוות בגלל שהן זוויות קודקודיות. כלומר, זווית DFC שווה לזווית EFB, בגלל שאלו זוויות קודקודיות. אז בעצם הוכחתי חפיפה של המשולשים DFC ל-EFB לפי צלע זווית צלע. כלומר, מכאן נובע שהמשולש DFC חופף למשולש EFB על פי צלע זווית צלע. עכשיו, אם המשולשים חופפים, אז גם DC שווה ל-EB. עכשיו, אנחנו יודעים ש-DC שווה לחצי של השוק, מכיוון ש-DC שווה ל-DA, כי הרי זה תיכון. אנחנו יודעים גם ש-EB שווה לחצי של כל השוק AB. כלומר, אנחנו יודעים ש-DC שווה ל-EB. מכאן נובע DC שווה ל-EB, וכל אחד מהם הוא חצי של השוק. מכאן נובע ש-AC שווה ל-AB, כלומר שהשוקיים שוות, וזה מה שצריך להוכיח. אוקיי? הוכחנו שהצלעות האלו שוות, והן מהוות חצי, הצלע הזאת היא חצי של השוק הזאת, הצלע הזאת היא חצי של השוק הזאת, כלומר אם אני אכפיל שתיים, אני רואה שגם שתי השוקיים שוות. עד כאן על סעיף א', ובשלטון הבא נעשה את סעיף ב'. להתראות.